4 זוגות שהן הבחירות שלי לחורף הקרוב. נתחיל במילה אחת, בורדו. הצבע, השיקיות, נעלי בובה על עקב רחב בגימור מבריק, שיא הסטייל. והריצ'רות שסודים מאחורה, איזה מתחשב. נעל רותחת לעונה, ללוק סופר נשי. מומלצת ללבוש עם חצאית או עם ג'ינס. הפיס הבא הוא קלאסי של הקלאסיק. המוקסין השטוח בצבע שחור, שימו לב לקווים הנקיים, בלי קשקושים או אבזמים. קלאסי מדויק, ללוק מסודר ומוקפד. מומלץ מאוד ללבוש עם מכנסיים מחויטים או נשפכים או ג'ינס. לאקסטרה שיק, גרביים קצרות וחצאית או סקורט. והנה עוד קלאסיקה מדויקת, מגפוני עקב שחורים. מדובר בסטייל יוקרתי ועל זמני. הצעת הגשה עם ג'ינסים או מכנסיים ארוכים שמגיעים עד המגפון או שמכסים אותו לגמרי. רק חייבת שתראו רגע את החרטון. בעיניי זה מה שמבדל אותו ממגפונים אחרים. זה ממש מינימליזם עם אמירה נשית. והגענו לפיס האחרון. הבחירה הכי מיוחדת פה. מגפי בוקרים היסטריים. הם מרגישים ומריחים כמו אור, אבל הם דמוי זעם שפשוט סופר איכותי. בעצם מגף גבוה בצבע קאמל, הצעת הגשה שלי, לשלב עם חצאיות או מכנסונים קצרים, העיקר שיראו קצת סקין. ואז אתם כמוני לראות פה 2 מטר. יש להם וייב קז'ואל, אבל עם נוכחות מיוחדת. מקווה שאהבתם כמוני את הכל.